הערב בתוכנית סרט מתח במפרץ הפרסי, ואצלנו פרקליטי ראש הממשלה מתקדשים בפומבי עם הפרקליטות על מועד השימוע. הפסקת התשלומים של ישראל לרשות הפלסטינית היא הכרזה למעשה על מותם של הסכמי אוסלו. כך כותב הדוקטור יוסי בלין, מאדריכלי ההסכם, נארח אותו כאן באולפן. עתירה חדשה נגד חוק הלאום, לא רוצים את זכויות היתר שלנו, אשכנזים נגד חוק הלאום. עסקת טיעון נחתמה היום עם הקטין הנאשם בהצתה בדומא. האם זה מעיד על קריסת התיק? נעסוק גם בזה. בואו נתחיל. ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב גם לך רועי שרון. אתה מספר? מתאחדים ביחד. ראית מה זה? תראה מה זה, תראה איך התקדמת. פעם היית מפיק ואני הייתי שדרן, והנה אנחנו משדרים ביחד. החזרת אותנו ל-103. איך זה, ראית מה זה? אז קלמן בחופשה, בחוץ לארץ. בסדר. ואנחנו פה, אנחנו איתך. מה רע? הכי טוב בעולם. טוב, נפתח בנושא הראשון, יש מתיחות במפרץ הפרסי, ואנחנו עוברים מהר למומחנו, לפרסים ולאמריקאים, מואב ורדי. רואי, מה אתה נותן לו להתנסה עליך? למה להתנסה? אני מת עליו. שים את האוזניה באוזן, קודם כל. אנחנו מתרגשים מהיישוב החדש ברמת הגולן. אתה תחקירן, אנחנו בכלל שכחנו את כל הפתיחה. זה קבלת פנים אצלכם בימים. היו תוכניות אחרות. היו תוכניות אחרות. כן. איראן ארצות הברית. תראו, אנחנו נמצאים בסיטואציה שראינו כמוה בהיסטוריה. זאת אומרת, אף צד לא רוצה בפתיחת עימות צבאי. כל צד מתגבר כוחות והוא מסלים את ההצהרות כדי להגיד לצד השני, אתה אל תעז לראות את הכדור הראשון אחרת. ובסיטואציה הזאת קשה מאוד להגיד שאין שום סיכוי לשום עימות צבאי, מכיוון שלפעמים, כמו שאנחנו מכירים את זה, ההיסטוריה או המהלכים הולכים בניגוד לכוונות מראש של מי שלא רצה בעימות בגלל הפריסה של הכוחות וכן הלאה. בואו נראה דברים שאומר שר החוץ האמריקני פומפאו הלילה, שמזהיר את איראן, שימו לב, לא רק אם אתם תתקפו אותנו, גם ממה שנקרא הפרוקסי, המיליציות בעיראק, החות'ים, חיזבאללה יתקפו אותנו, אתם תזכו לתגובה. הנה. An attack on American interest from an Iranian-led force, whether it's an Iranian proper or it's an entity that is controlled by the Iranians, we will hold the responsible party accountable. President Trump's been very clear about that. Our response will be appropriate. כשאנחנו מדברים בהקשר של עזה או של לבנון, אנחנו הרבה פעמים משתמשים במושג מיסקלקולציה. זה בעצם מה שאתה מתאר עכשיו, שזה מה שקורה. אף אחד לא רוצה מלחמה, אבל אחד שירה את הכדור הראשון, ומשם אנחנו כבר לא בסבב בעזה, אלא בחתיכת מלחמה. נכון, עכשיו תראה את כמות הכוחות שזורמת. גם נושאת המטוסים, הלינקולן כבר חצתה את תעלת סואץ, גם משחטת אמריקאית שנושאת כלי רכב אמפיביים שיכולים לבצע מה שנקרא החפה, גם סוללת טילי פטריוט שזה הגנה, וגם שימוש במטוסי B-52, המפציצים הכבדים. דווקא כשמביאים הרבה כוחות, יש לזה לפעמים אפקט מרגיע. נכון, עכשיו תראה, העניין הוא כזה. יש באיראן שני מחנות. המחנה היותר מתון בהובלת רוחני וזריף, שרוצים לקיים את הסכם הגרעין, לא מתוך כניעה או איזה אהבת אמריקנים, ראייה שזה האינטרס האסטרטגי של איראן. זה מה שטוב לה כרגע. לעומת זה, אנשים יותר בקו הניצי, במחנה הניצי, גם במשמרות המהפכה, במקומות אחרים, שאומרים, אנחנו צריכים להפסיק להיכנע. צריך ליזום משהו, צריך לעשות משהו או בעניין הסכם הגרעין, לצאת ממנו או בעניין פעולה צבאית, וזה המידע שלכאורה האמריקנים אומרים שיש לנו. האמריקנים אומרים, אנחנו יודעים שבטהרן נתנו אור ירוק לפרוקסיס, לאותן מיליציות שיעיות בעיראק, או לחות'ים או לחיזבאללה, לבצע פיגוע נגד כוחות אמריקנים. בגלל זה פומפאו מגיע בסוף השבוע שעבר לעיראק לביקור פתע בבגדד, ואומר בעצם לנשיא ולראש הממשלה העיראקים, תיזהרו. תשלטו על המיליציות האלה שהן בעצם שלוחות של איראן. ויש גם, לא רק באיראן יש מחנה מתון ומחנה יותר מיליטריסטי, גם בארצות הברית צריך לומר, גם פומפאו וגם ג'ון בולטון, הם מאמינים במעורבות אלימה אמריקאית אם צריך, והם מאוד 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 לא אוהבים את ההתנהלות של איראן, הם אלו שדחקו בנשיא טראמפ לחזק את הסנקציות, והם אלו שעומדים גם עכשיו מאחורי המסע הזה לכיוון המפרץ הפרסי, שלא קל בעינינו הסיפור הזה שנושאת מטוסים נכנסת לשם. לא, קודם כל, אז רק נשים דברים טיפה בתוך הקשר. קודם כל, נושאות מטוסים מגיעות לאזור המפרץ הפרסי, גם אם לא נכנסות למיצרי הורמוז, מדי פעם בפעם, תחת הפיקוד של מה שנקרא סנטקום, פיקוד המרכז האמריקני סנטרל קומנד. ודאי שזה איזשהו עיבוי, אבל אם אתה יושב בפנטגון ואתה אומר, יש לי מידע קונקרטי על כוונה לירות טילים, אתה א' צריך להצטייד הגנתית, קונקרטית, אופרטיבית, וגם אתה צריך לשלוח מסר מרתיע לצד השני. עכשיו תראה, מה קורה פה בעצם? טראמפ באסטרטגיה שלו אומר,
הסכם הגרעין מביא את איראן לפצצה גרעינית. לטענתו. אנחנו צריכים משהו אחר. איך אני אגרום לאיראנים לשנות כיוון? אני אחנוק אותם כלכלית ככה, שלא תהיה להם ברירה, אלא לזחול שוב אל שולחן המשא ומתן ולשנות גישה. כרגע, עד עכשיו זה לא עובד, והנה בחודש האחרון אתה רואה משהו משתנה. הם גם מכריזים על ארגון משמרות המהפכה כארגון טרור, הם גם מוסיפים את הסנקציות על הנפט לגמרי, ועכשיו את הסנקציות על המתכות, גם הסיפור הזה הצבאי שכאילו מצטרף שלא לשמה, בא לשמה שלא במתכוון. אני לא מצליח להבין מה אתה אומר. רק שנייה. ואתה רואה פעם ראשונה, מזה 5 שנים של ההסכם, שהאיראנים קיימו אותו ככתבו וכלשונו, ההנהגה באיראן, רוחני וזריף, אומרים, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. משהו יקרה בעוד 60 יום, אנחנו נתחיל לעשות את ההפרות. האיראנים נחנקים, אין פה בכלל שאלה. אתה רואה גם מה שקורה בזירה הסורית, בין רוסיה לבין כוחות פרוקסי של האיראנים, בין חיזבאללה, היה דיווחים על דיווחים על חיכוכים, כל הזמן עוד ועוד ועוד. למדינות אחרות יש אינטרסים שונים משל האיראנים. האיראנים נמצאים פה במצב דחק. אני חולק עליך בתחושה שהסנקציות לא משפיעות. לא אמרתי שהן לא משפיעות. לא רק זה, גם באירופה, עוד מעט ירגישו... של מה שאמרתי. הנה, בחודש האחרון אתה רואה שמשהו משתנה וזה כן משפיע, כי רוחני וזריף פעם... אז מה, מה שנקרא, זה ריקוד אחרון לפני קנייה? לא. יש אסכולה של רוחני וזריף, לפי כל מיני מומחים ואנליסטים במערב, שאומרת דבר כזה. אנחנו צריכים להחזיק ראש מעל המים עד 2020, לקוות שטראמפ יעוף מהבית הלבן בבחירות, יגיע נשיא דמוקרטי ויקיים את ההסכם. כי ההסכם טוב יותר לאיראנים. עכשיו, אתה יכול לשאול את עצמך, אם אתם כזה בלחץ כלכלי, שחונק אתכם, הסנקציות האלה, למה עוד שווה לכם לקיים את הסכם הגרעין? למה שווה לכם? והתשובה היא שעדיין יש להם בנפיץ, יש להם יתרונות מזה כלכליים, בגלל מועצת הביטחון שלא מטילה סנקציות, בגלל שחברות קטנות באירופה עדיין עושות איתם עסקים, מחיר הפרישה גדול מדי. ולכן זה משחק קצת שיקן. זאת אומרת, טראמפ אומר, אם אני קצת עוד ratchet up, אם אני טיפה אסובב את הבורג עוד טיפה, הם כבר נחנקים והם מגיעים לנקודה הבלתי הפיכה, והם יהיו מוכנים, משהו יקרה, לשנות את דרכם. רוחני וזריף אומרים לאיראנים, תחזיקו מעמד, אנחנו בסדר, אנחנו יכולים לעבור את זה בחריקת שיניים, ובכל זאת אתה רואה, אתם אומרים לאירופים, תשנו משהו, כי קשה עלינו הדבר. עוד ידובר ויסופר, ותודה רבה מואב, ואנחנו עוברים כרמל דלגור, את פרסמת היום לראשונה שיש עסקת טיעון עם הקטין שנאשם בפרשת דומא. תנסי לנו לעשות לעשות לנו סדר בפרשה הזאת, האם התיק קרס, ואם לא, מה נשאר ממנה? קודם כל, מה זה האם התיק קרס? יש לך 2 נאשמים בפרשה הזו, הנאשם המרכזי, עמירם בן אוליאל, שהולך כנראה לבלות שנים ארוכות מאוד בכלא, על 3 עבירות רצח ועוד 2 עבירות של ניסיון רצח. או רצח או הריגה. כן. ויש לך את הקטין, שהוא מלכתחילה לא הואשם בביצוע הרצח, אלא הואשם במעורבות בתכנון שלו. היום, בהסדר טיעון הזה, גם החלק הזה צומצם משמעותית. הוא הואשם, זאת אומרת, הוא יורשע בקשירת קשר לרצח, הוא הואשם בקשירת קשר לרצח, ויורשע בסופו של דבר בהסדר טיעון בקשירת קשר להצתה, שזה פחות דרמטי. בלי להגיד את המילה דומא. בלי להגיד את המילה דומא, יותר מזה, הרצח אפילו לא מוזכר בכתב האישום. מפורט כל תכנון ההצתה, וזה מסתיים, וזה ציטוט, מסיבה שאינה ידועה במדויק למאשימה, לא צלח המפגש המתוכנן בין הנאשם לאחר באותו לילה. בזה זה נגמר. אין בכלל אזכור של הרצח. האחר זה עמירם בן אוליאל? האחר זה עמירם בן אוליאל, שגם שמו לא מוזכר בכלל. רגע, אבל בוא נעשה סדר לצופים שלנו. הרי הבחור הזה, הצעיר, הקטין, השתמשו נגדו באמצעים מיוחדים, שזה מילה מכובסת לעינויים. כלומר, הבחור הזה עונה כדי להוציא ממנו הודעה, ובסופו של דבר בית המשפט פוסל את ההודעות שלו בעינויים הללו, והפרקליטות אוכלת פה, חתיכת לקרדה, כי היא אומרת פה, הבן אדם שאנחנו נתנו פה אישור מיוחד לענות אותו, בסופו של דבר אנחנו מעמידים אותו לדין על מה? אנחנו לא מחברים את זה בכלל לדומא. אז יש פה איזה אירוע גדול מבחינה משפטית. נכון, אבל האירוע הגדול היה לפני שנה, כשבית המשפט פסל את כל ההודעות שהתקבלו באותן חקירות צורך, חקירות עינויים, חקירות שהופעלו בהם אמצעים פיזיים, ובהחלטה הזו של בית משפט בעצם נסללה הדרך להסדר הטיעון, כי ההחלטה הזו השאירה מצב שבו אצל עמירם בן אוליאל יש מספיק הודעות ומספיק ראיות, נזכיר, יש שם גם שחזור שמספיקות להרשעה בעבירות החמורות האלה, אבל אצל הקטין אין כמעט
כמעט כלום. אז במה הוא יורשם, אבל חוץ מדומה, הקטין יורשע בעבירה של הצתה, נכון? יש לו עוד עבירות בתיק הזה שהוא כן יורשע. כן, אבל גם העבירות האלה קוצצו משמעותית. בעצם הוא הואשם מלכתחילה, חוץ מדומה, עוד 6 עבירות תג מחיר, שזה הצתות וניקוב צמיגים, בלי פגיעה בנפש. חצי מזה ירד, עבירה מאוד משמעותית של הצתת כנסיית הדור מציון, ירדה, נמחקה לגמרי. זה בגלל תרגיל המדובבים. נכון, אבל מלבד כל העבירות האלה... זה התרגיל מה? התרגיל בעכו, עם הסיפור שמכניסים לו מבוגרים ומאיימים עליו. אגב, כנסיית הדור מציון, הפרקליטות חזרה בה לפני כמה חודשים מכתב אישום בנוגע לשני נאשמים אחרים בסיפור הזה, אז בעצם אין לנו כבר נאשמים בהצתת כנסיית הדור מציון. ומלבד כל האישומים האלה, גם בן אוליאל וגם הקטין הואשמו בחברות בארגון טרור. על הסעיף הזה לא הייתה הסכמה, הוא לא נכנס להסדר טיעון, וזה יעלה בעצם המשך משפט רגיל. אתה צריך לזכור שכל הסיפור הזה של העינויים וכל הסערה הציבורית שהייתה בעקבות זה, זה בא כדי לפצח את תיק דומא, שמדינת ישראל החליטה, את התיק הזה אנחנו חייבים לפצח אחרי סדרה של עשרות מסגדים והצתות ופיגועי תג מחיר שלא מפוענחים. הגיע דומא, הצתה שלושת בני משפחה אחת שמוצתים למוות, ועל זה מדינת ישראל שברה את הכלים והלכה לאישורים המיוחדים. וכל מה שבצדדים, שזה בצדדים שפוענחו על הדרך בעקבות אותם מינויים, על זה מדינת ישראל יכולה, אתה אומר לקרדה, בסדר, לקרדה, אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, בשורה התחתונה, תיק דומא לא מפוענח אמנם ב100%, אבל יש מישהו שישב בכלא על הצתה, על ההצתה בתיק דומא. אם הוא יורשע בהריגה, הוא יורשע ברצח, הוא יורשע. במובן של תפיסת החוק ותפיסת המשפט. אם אתה הולך לאירוע כזה, ובסופו של דבר אתה מקבל את האישורים, אבל אתה פועל בניגוד לאישורים, ובסופו, אם אנחנו לוקחים את כתב האישום, תצטרך להשיג את המסקנות, וזה גם משמעותי, כי גם בדרך לפתרון, אתה לא יכול לדרוס כל עניין. הנקודה הכי משמעותית בתיק הזה, זה אמירם בן אוליאל, בלי העינויים, לא היינו היום במצב שהוא מואשם ב3 מקרי רצח, אולי הוא הצליח לקבל הרשאה, להוריד את זה לרמה של הריגה, אבל בלי אותם עינויים לא היינו מגיעים לזה, ותיק דומא היה נשאר בלתי מפוענח, והמסר שזה... מה סוכם, מה העונש יהיה של הקטין? הפרקליטות תבקש עד 5.5 שנות מאסר. הוא כבר ישב 3 שנים. אז יש בסיטואציה מסוימת, יכול לצאת די מהר. כרמל דנגור, תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו עוברים עוד עניינים נוספים משפטיים, הפעם שימוע של ראש הממשלה. כבר קרה משהו היום? היום הולכים מכות בתקשורת. היו פה המון מונחים, אגב, שהיו רלוונטיים. מואב דיבר קודם על משחק צ'יקן רלוונטי, כרמל מדברת על שוברים את הכלים, גם רלוונטי. אז בואי תעשי לנו סדר, מה היה היום? נכון לעכשיו. כרוניקה. נכון לעכשיו. כרוניקה, אנחנו מדברים כמובן על תיקי ראש הממשלה, אנחנו מדברים על המאבק, על קבלת החומרים או לקיחת חומרי החקירה, על ידי סנגוריו של נתניהו. שבוע שעבר, הסנגורים פונים ליועץ המשפטי לממשלה ואומרים לו, אנחנו מבקשים לדחות את השימוע. אתם מופתעים, נכון? מאוד הופתעתם. ודאי לא תופתעו לשמוע שהיועץ בעצם אמר היום, סוג של בשלב הזה לא דוחים את השימוע, אבל מה כן הייתה הפתעה? מה עשו? כאשר היועץ המשפטי לממשלה השיב לסנגוריו של נתניהו, השליח הביא מכתב והביא קבצים. קבצים של ליבת חומר החקירה, מה שנקרא, אם הסנגורים לא באים אל החומר, החומר יבוא אליהם. זה לא נגמר כאן, פה יש מחלוקת עובדתית מה קרה, בשורה התחתונה החומרים לא נשארים במשרד. אם שואלים את סנגוריו של ראש הממשלה, הם אומרים, איך אתם משרד המשפטים מעזים לעשות כזה דבר, צעד בכזה שאתם פשוט שמים את החומרים כשעורך הדין לא נמצא. וזה, אנחנו אמרנו לכם שאנחנו לא לוקחים אחריות כרגע להליך שלא קיבלנו שכר. ולא קיבלנו שכר, מה אתם מבצעים את הצעד? ואז גורמים במשרד המשפטים אומרים, סליחה, זה לא מה שאתם אומרים, זה לא היה ככה. השליח הגיע, אתם ידעתם מצוין מה קורה שם, כי המזכירה התקשרה... מה זה, הג'ינג'ים, המפתחות? מי זה הגורמים במשרד המשפטים? יש מישהו שבמשרד המשפטים שבא ואומר, אני שלחתי, השליח אמר, אפשר לדבר עם השליח הזה? אפשר לראיין אותו? אגב, השליחים האלה, בואו נגיד משהו, זה לא שליח שיוצא איזה פרקליט ככה, כולו עם הגלימה מתנוססת מאחוריו על האופנוע, זה שליחים בדרך כלל, אני מניחה שגם כאן, משרד שליחויות. כן, זה כמו בפיינאפל אקספרס, בסדר. עכשיו רגע, זה לא סוף הכרוניקה, אבל על כל זה, על הוויכוח הזה, בינתיים יש גם את הקטע של המימון, נכון? הם לא מקבלים את החומרים, הם לא לוקחים, כי אין להם מימון. והמבקר. יפה. ואז הוועדה למתן היתרים באה ואומרת לראש הממשלה, לסנגוריו, לקראת סוף השבוע האחרון,
שוב, אתה, עד שאתה לא מספק לנו תשובות לשאלות בסיסיות ואת הצהרת ההון, לא מנהלים דיון. הסנגורים של ראש הממשלה אמרו הפוך, אנחנו לא נספק תשובות עד שלא יהיה דיון. אלה אומרים קודם דיון, אלה אומרים קודם תשובות. והיום המבקר עושה סדר. המבקר לא עושה סדר. המבקר תופס את עמדת ראש הממשלה ואומר, נכון, צריך קודם לאפשר להם לטעון. נשמע לכם מוכר? כי זה גם מה שהיה בסיבוב הקודם. גם אז המבקר אמר, תנו לפרקליטים לטעון. הוועדה אמרה לא, הגיעה לבג"ץ, אותה סיטואציה. לבג"ץ שלח אותם בחזרה להתחיל תהליך מחדש. נכון, עכשיו תשאלו אותי איך זה ייפטר. בוא נשאל את אורי קורב אולי. כן, בוא נפתח. היית שם, בכיר בפרקליטות. 3 חודשים זה הגיוני? לשימוע כזה? 3 חודשים זה פרק זמן שהוא בעיניי קצר מדי, לא סביר לתיק הזה, ואני חושב שהיום זה כמעט לא במחלוקת, כי אנחנו שומעים, נקרא לזה לחשנים במשרד המשפטים, שמודיעים שאם יגיעו לקחת החומר, אז ייתנו אורכה. זה מופיע במכתב של היועץ, הוא די רומז על זה, ואמרנו את זה ביום שהיה את בקשת הדחייה. הדבר הזה היה ברור וידוע מיום שנשלח המכתב עם התאריך של 10 ביולי. כבר בחודש מרץ, אם הייתם שואלים אותי, ומי שאל אותי שמע, שזה לא יהיה ב10 ביולי. ולפני מספר שבועות אני התנבאתי במרכאות, זאת לא התנבאות, וגם עכשיו זאת התנבאות. אמרת שזה לא יהיה ב10 ביולי, כי מה? כי הפרקליטות לא תשלח את החומר בזמן, או כי זה לא מספיק זמן לשימוע, או כי הצד של ההגנה של נתניהו מנסה לדחות בכל דרך את בלי קשר לשאלת החומרים, סגת החומרים, שתכף אני אגיד אולי מה היא מזכירה לי, כחלק ממה שקורה כאן מסביב. בלי קשר לשאלה הזאת, 3 חודשים זה פרק זמן קצר מדי, ולא סביר לתיק בסדר גודל כזה. ואני אומר, תיק זה הרי מספר פרשות. יש פה שאלות גם עובדתיות, וגם יש פה שאלה של תקדימים משפטיים. שאלה פרשנית, זה תקדים משפטי. יש פה בהחלט שאלה משפטית. פעם ראשונה בהיסטוריה של המשפט העולמי בכלל. אין מחלוקת על הזמנים, השאלה למה לא לקחת את החומר ולהתחיל להניע תהליך. אבל זאת שאלה נפרדת, הרי... לא, השאלה אם זה לא מעקר את הטענה. אם אתה אומר, אני לא לוקח את החומר בכלל, אז מה אתה מדבר על 3 חודשים? קודם תיקח את החומר. אבל אתה לא יכול לקחת את החומר אם אתה לא הגעת... תגיד כמה זמן אתה רוצה. לא, אם אתה לא הגעת עוד לא ישבת בוועדת ההיתרים. זכותו של ראש הממשלה לשמוע... אבל זה לא מעכשיו, וראל, זה כבר למעלה מחודש. אני חושב שאתם עושים סלט. כן. בכל הכבוד, זה סלט שאחרים עשו ואתם יושבים עכשיו ואוכלים אותו. שמים קצת שמן זית. יש קודם כל, שתי שאלות נפרדות, שאלת החומרים ולבוא לקחת אותם, לא לבוא לקחת אותם, ושאלת האם הפרק זמן הזה מספיק לשימוע. עכשיו, אתה אומר לי, הפרק זמן הזה אומנם לא מספיק לשימוע, נניח זאת הנקודת המצב, אבל לא בא לקחת את חומרים, זה לא משנה. ואני אומר, לא, זה כן משנה. אם פרק הזמן לא מספיק לשימוע, אז הם יכולים להגיד, קודם כל, לפני הכל, בלי קשר לזה שהחומר לא יצאנו, כן לא יצאנו, הזמן הזה לא מספיק. עכשיו, אנחנו יודעים שהזמן לא מספיק, כי אנחנו מכירים את לוחות הזמנים שניתנים בתיקים אחרים. לכן, האמירה מראש של 10 ליולי, היא לא... תזכיר איתי, אמנם הוא לא הלך בסופו של דבר לשימוע, אבל כמה זמן ניתן לו הזמן לשימוע? מלכתחילה, המכתב שימוע הראשון יצא אליו בחודש נובמבר, ואמרו לו להגיע בחודש אפריל, כלומר הוא קיבל... חצי שנה. כן, כמעט חצי שנה, וגם זה בסופו של דבר נדחה בהתערבות של בג"ץ וכו', אבל הלג הראשון, נקרא לזה כך, היה כמובן הרבה יותר ארוך. כמה זמן בעיניך זה פרק זמן סביר לתת לשימוע להגנה? אני חושב שבתיק מסדר גודל הזה, זה ודאי לא יפחת מ4 חודשים, וזה, אני הייתי אומר, כ5, אולי אפילו 6, זה הפרק זמן הסביר שהיה צריך להיות כאן. אבל הם צריכים קודם כל לסכם על פרק הזמן הזה, ורק אז הם יקבלו את החומרים אליהם? יסכימו לקבל את החומרים? אני לא בא לתת עצות, הרי מה שקורה כאן זה הרי כמעט תיאטרון אבסורד. לא, שאלנו כאן, מסכים את השאלה הראשונה, איך זה ייפטר? זה נראה שמשרד המשפטים נמצא במצוקה. איך אנחנו רואים שנמצא במצוקה? כי הדימויים שעברו לי בראש, אני שמעתי שדוחפים לו את הדיסקים, זה הזנה של המחבלים שלא מוכנים לאכול, ודימוי אחר שעבר לי בראש זה, אבו מאזן לא מוכן לקבל את הכסף, אומרים לו, קח את הכסף. לא, הם אמרו, לא קיבלנו את החומרים. בן אדם לא בא לקבל חומרים, מצב דברים רגיל, אל תבוא לקבל חומרים. רוצים אחר לתת אותו חומרים. אבל יש פה עוד פרמטר. יש פה את הפרמטר של הוועדת ההיתרים. הרי אנחנו יודעים מה בג"ץ אמר, שלח את ראש הממשלה ואת פרקליטיו בחזרה לוועדת ההיתרים. ראש הממשלה אומר, אני מבקש לשלם לעורכי דין שלי, ואת הנוהל שמגיע, אני הולך לוועדת ההיתרים. הם עוד לא דנו בדבר הזה. עכשיו, הוא לא משלם להם, הם לא מוכנים לעבוד. אז זה... אז כאן בעניין הזה... טיעון מעגלי. אנחנו נמצאים בסיטואציה, אומר היועץ, זה לא מענייני מי משלם לך, וסליחה, למי אתה משלם, ומה מקורות המימון שלך וכיוצא באלה. ובמצב דברים רגיל, היועץ צודק. זה באמת לא עניינו של היועץ המשפטי לממשלה, איך חשוד מממן את ההגנה שלו. אבל, וזה לא אבל קטן, זה אבל די גדול, יגיד נתניהו טיעון שצריך לשמוע אותו, אפשר לדחות אותו. אני לא אומר מה נכון ומה לא נכון, אבל יש לו טיעון תקף מהסוג הבא.
הוא אומר, תראו, במצב דברים רגיל, זה לא מעניינכם איך בן אדם מממן את ההגנה שלו, ואם אין לך, תלך, אני לא יודע למי, תסתדר מה שנקרא. אבל כאן אתם, מדינת ישראל, התערבתם לי בשאלת המימון. אתם אומרים לי, בניגוד לאחד האדם, הנה אולמרט, קיבל מימון במיליונים מאנשים. הוא לא היה בתפקיד. נכון. אז זה לא אומר אבל שמדינת ישראל וועדת ההיתרים, כזרוע שלה, כשלוחה שלה, אומרת לחשוד, אתה לא יכול לקבל כרגע כסף. אז הוא אומר, חבר'ה, אני רוצה לדעת, לא מיציתם תהליך, הרי באתי לוועדת ההיתרים, היה שם הליך לא תקין, איך אנחנו יודעים שההליך היה לא תקין? בג"ץ שלח אותנו בחזרה. הוא אומר, אני עכשיו רוצה לדעת, לפני שאני בא לשימוע, כמה כסף יש לי? הרי זה דבר לגיטימי. אומר בן אדם, אם יש לי $1,000,000, אני עושה משהו אחד. אם יש לי 100 שקל, אני עושה משהו אחר, וזה הטיעון שלו. אולי הוא צריך לפנות לסנגוריה הציבורית. אני רוצה להגיע לוועדת ההיתרים, הוא אומר, אני רוצה להגיע, כבר ממרץ אני מבקש להגיע, הוא אומר לוועדת ההיתרים, מציבה לו תנאים מוקדמים, ואז נהיה התיאטרון הזה שאנחנו רואים, שדוחפים לו את הדיסקים באופן חד צדדי, והם אומרים, אנחנו לא בבית, תגיע כשאנחנו בבית. תמר, זה די מצחיק. מה השלב הבא? מה קורה מחר עם הסיפור הזה? קשה באמת, אני חייבת להגיד לכם שאני גם אף פעם, אני חושבת שאורי יסכים איתי, אני לא זוכרת מקרה שהביאו פשוט חומרי חקירה למשרדו של אחד הפרקליטים, אמרו לו כך. אני לא זוכרת כזה דבר, אבל שום דבר לא רגיל בתיק הזה. השלב הבא זה שהם צריכים קודם כל לסכם על מועד השימוע. אני חייבת להגיד לכם, אני לא רואה איך זה קורה. היועץ המשפטי הממשלה נתן לסנגוריו של ראש הממשלה עד 20 במאי לקבוע מועד לשימוע. הם כרגע לא מקבלים כסף. עזבו מה אני חושבת על ועדת ההיתרים. אגב, יש עוד אפשרות על הפרק, שבינתיים הוא ישלם מכיסו. זאת אפשרות חייבת. וזה לא קשור לדעתי שצריך לאפשר מימון, או לפחות לאפשר טיעון. אבל יש, וזה לא שאין אפשרויות. זה לא משנה מה דעתנו אליהם. אבל מה שאני אומרת, עד שלא ייפטר עניין המימון, וכרגע הוא לא נפטר, הם לא ייקחו את החומרים, לא יודעת מה להגיד לכם. שום מושג. טוב, אז אנחנו נמשיך להיפגש כאן ולדון על ועדת ההיתרים ועל שימועים. עורך דין אורי קור. תודה רבה לשניכם. תמר אלמוג, תודה רבה. אנחנו עכשיו הפסקה קצרה, ואחריה נשוחח עם הדוקטור יוסי ביילין על גורלו של הסכם אוסלו. והרשות הפלסטינית. עליו השלום. אללה ירחמו. בסדר. אירוויזיון 2019 בישראל. כאן 11 גאה להביא לכם ולמאות מיליוני צופים את אירוע המוזיקה הגדול בעולם בשבוע שידורים ענק. בשלישי ובחמישי חצאי הגמר, ובשבת הגמר הגדול. אירוויזיון 2019 בכאן 11. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. בוים בוים מנדלבוים, בוים בוים מנדלבוים. מזרני מנדלבוים, שיהיה לכם לילה טוב. חיים מאושרים מלאי תרבות ועניין בכפר הגמלאים נורדיה בלב השרון, מרשת מגדלי הים התיכון. אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים. תגידי מה יהיה הסוף איתך? אני לא יורד על הברכיים. עושה לי הופה. תגידו מה יהיה איתה, מה יהיה איתכם בנות? מה זה? תגידו מה זה? כן, כן, דיירי משען מרוצים ביותר, על פי סקר דעת קהל. ועכשיו במשען, לכבוד האביב, דירות סטודיו במסלול דמי כניסה ב-250,000 שקלים בלבד. התקשרו כוכבית 6570, משען. שבוע הגמר מתחיל בשלישי וחמישי חצי הגמר, ובשבת הגמר הגדול. אנחנו נהיה כאן בשעה 7 עם כל הדיווחים מכל המוקדים הכי חשובים. אני למשל אהיה על השטיח הכתום, אליו יגיעו כל משתתפי האירוויזיון. וצוות הכתבים שלנו ידווח לראשונה מכפר האירוויזיון ומאזור הבמה שבאקספו. תבואו, הערב, תוכנית מיוחדת לאירוויזיון, שעשועון הידע אסקייפ, אליפות חדרי הבריחה של ישראל. בואו לבדוק אם גם אתם יכולים לברוח. הערב, אסקייפ אירוויזיון. רועי, בגלל שאתה היום באת ואני שמח לארח אותך כאן איתי, אז אני מכבד אותך, אתה יודע, בשפרה דשפרה. איפה היית כשנחתמו הסכמי אוסלו? בדיוק, כמה היית? בכיתה י"א אני חושב. שלחו אותי, למדתי באור עציון,
שלחו אותי באוטובוסים להפגין, אני חושב. הנה האיש אחראי. שלום ליוסי ביילין. מהאדריכלים. מאדריכלי הסכמי אוסלו, שר המשפטים לשעבר. זהו, אם אני קורא את המאמר שלך באל מוניטור, אני מבין מבין השיטין, שאתה אומר לפלסטינים, תעזבו את הרשות, תעזבו את הניסיון הזה, תפילו על ישראל את הכל מחדש, אין הסכמי אוסלו יותר. נכון. מה הייתה הנקודה שהבנת שהסכמי אוסלו אפשר להספיד אותם? 4 במאי 99, זאת הייתה הנקודה. שאז אמרו הסכמי קבע, עד אז היה צריך לחתום על הסכמי הקבע. היה הסכם ל5 שנים. כל הרעיון היה להגיע להסכם קבע עד 4 במאי 99. ב-4 במאי 99 לא קרה שום דבר, אפילו לא הודיעו בחדשות שאין הסכם. ואני הבנתי שהדבר הנכון ביותר בעקבות זה לפרק את הרשות הפלסטינית. הפלסטינים גם איימו, אם אתם זוכרים, שאם לא יהיה הסכם עד המועד, אז נפרק. באותה מידה, גם נתניהו, שהיה בכהונה הראשונה שלו, לפני שהוא נבחר, אמר, כשאני ראש ממשלה אני אבטל את הסכמי אוסלו, ומה שקרה זה שאלה לא פרקו והוא לא ביטל, אלא שזה נעשה דבר נוח לשני הצדדים. לגבי נתניהו, כל השנים האלה, זה היה הסכם ביניים שהוא עשה ממנו הסדר קבע. הוא לא צריך להגיע להסדר קבע עם כאב ראש של פשרות טריטוריאליות וזה, למרות הנאום בר אילן שלו, והוא מצליח כל השנים אבל בוא נהיה הוגנים, יוסי, בעצם אנחנו, שאתם הבאתם את הסכמי אוסלו, שיצחק רבין זכרו לברכה דיבר עליהם בכנסת, הוא לא דיבר על מדינה פלסטינית במובן המלא של מדינה, הוא בעצם דיבר על אותו רעיון, על סוג של אוטונומיה פלוס וכולי. מה השינוי מהיום? הרי אנחנו רואים מה קורה שיש ברצועת עזה מדינה כמדינה. הוא דיבר על פרמטרים של הסדר קבע. והוא התייחס למשהו שהוא פחות ממדינה. לפי דעתי הכוונה הייתה שהמדינה היא מפורזת. זה גם מה שאמר ביבי בנאום שלו בבר אילן. על פירוז המדינה, ולכן אם הם רוצים לקרוא למדינה מפורזת, מדינה שיקראו לה. זה בעצם מה שנתניהו אמר. האמת היא שמדינה יכולה להיות מפורזת ועדיין להיות מדינה, כמו קוסטה ריקה ואחרות. לא רבות, אבל זה קורה. ורבין בוודאי דיבר על הגעה להסדר קבע, עם כל המשמעויות של הסדר קבע, ביטחוניות והגבול. אבל בוא נתקדם 20 שנה קדימה. מה שעכשיו גורם לך לכתוב את המאמר הזה, זה שישראל מחליטה להפסיק את העברות הכספים לרשות הפלסטינית, ואתה אומר זה משהו שבוודאות גורם לקריסת הרשות הפלסטינית. לא להעביר, לא, צריך לדייק. ישראל מורידה את הסכום שהרשות הפלסטינית מעבירה לאסירים פלסטינים, והרשות הפלסטינית מסרבת לקבל, כמו בסיפור של הדיסק-און-קי, מסרבת לקבל את כל השאר. אז לכן הקטרים ישלמו במקומנו. נגיד ככה, העברת הכספים למשפחות של הטרוריסטים היא דבר שאפשר לגנותו וצריך לגנותו. ההורדה של הסכומים האלה מכספי המכס הפלסטינים זה דבר בלתי מקובל ובלתי חוקי, כי זה כסף שלהם. אנחנו לא יכולים לקחת מכסף שלהם, זה לא התרומה, אנחנו לא מדינה תורמת, בניגוד לאחרות, כולל אמריקה, שיכולה להוריד כסף ולקזז אותו. זה כסף שלהם, פשוט... אנחנו רק הצינור. התגובה שלהם, אם אתם מקזזים 40 מיליון, אנחנו מוותרים על מאות מיליונים, היא קצת מפתיעה. אבל אני אומר להם, חבר'ה, אוקיי, ירד לכם מהסיבות. אז מה, נהיית לניניסט? אתה רוצה שהם יפרקו כדי שאנחנו נחזור לטפל בביוב ובחשמל ובבריאות של שכם? זה מה שאתה אומר? אתה רוצה שנספח את שכם? אתה הרי יודע את דעתי. דעתי היא שכל עוד לא יהיה גבול בינינו לבינם, אנחנו מסכנים את עתידה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. זה אינטרס שלי, לא שלהם. אבל יוסי, אני מכבד אותך על העמדה הזאת. אני חושב שזה יקרה רק אם אנחנו נגיע לנקודת שממנה התחלנו, ונגיד, אוקיי, בואו נדבר על זה. אבל בוא נהיה פיירים, בוא נהיה פיירים. אנחנו תמיד... בדיוק, ואתה שוכח פרמטר מאוד משמעותי. את הכלי נשק כבר נתנו להם. זה את העובדה שהחמאס והאש"ף, האש"ף יכול לפרק, לצאת מהרש"פ ולפרק את האש"ף, הם ביניהם נמצאים במלחמה מתמדת ולא מסוגלים להגיע לאמירה בסיסית אחת משותפת. אז כאילו אתה אומר לי, אני אעניש את עצמי, אני אכה את עצמי עכשיו כדי להמשיך, להתחיל לטפל בענייני הביוב של רמאללה ושכם, בגלל שהם לא מסתדרים בעצמם עם עזה חמאס? זה לא קשור בעזה כרגע, מדובר בעצם על הגדה המערבית. הכוונה היא, הרי הרשות הפלסטינאית לא קיימת בעזה. היא קיימת רק בגדה המערבית. ואם אנחנו לא נהיה בגדה המערבית, ביהודה ושומרון, גם הרשות לא תהיה, חמאס תהיה שם. אז מה שאני אומר זה, הרשות לא צריכה להיות. אני לא אומר את זה אגב פעם ראשונה. אני כבר לפני 5 שנים כתבתי את זה ב-Foreign Affairs. זה
זה דבר שאני מדבר עליו גם עם פלסטינאים. אבל אני מנסה להבין את המשמעות. אתה אומר אין רשות פלסטינית, ואז מה קורה? נקודת האפס. נקודת האפס. אבל אין נקודת האפס, כי היום יש חמאס הרבה יותר חזק. לא, זה לא שייך לעניין של הגדה המערבית. נכון שגם בגדה המערבית יש חמאס, אבל זה לא ימנע מאיתנו לשוב לשם ולהיות אחראים לענייניהם. אש"ף וההכרה באש"ף ובישראל, זה אחד הדברים המשמעותיים יותר באוסלו מאשר הקמת הרשות הפלסטינאית בעיניי. אש"ף ימשיך להתקיים, ואיתו נוכל לקיים את המשא ומתן על הסדר הקבע, לא בתחושה שיש לנו את כל הזמן בעולם. הם, לפי דעתי, יורים לעצמם ברגל עם הנצחת הרשות הפלסטינאית. וגם היום הם מנהלים את ענייניהם. כן, ככה זה נראה. שאתה כשם בלילות מגיע, עוצר אנשים וכולי, זה לא בדיוק ניהול, הרי לעזה אתה לא עושה את זה. דווקא לגדה... נכון, ובגלל זה מעזה אנחנו יורים על העיתינים. מתוך 2.5 מיליון תושבים פלסטינים שגרים שם, אתה לא עוצר שם אפילו אחד חלקי... אנחנו לא נפתור את הסיפור הזה, אבל זה... אתה לא שולט להם בחינוך ולא בתחבורה ולא ב... אני האיש האחרון שארצה להנציח את אוסלו. מי שמנציח את אוסלו זאת ממשלת הימין. וגם ממשלת הימין הימנית יותר שתקום עכשיו, הדבר האחרון שהיא חושבת לעשות זה לבטל את הסכמי אוסלו. תנסו. אז זה מה שהוא אומר לך בעצם. הוא בעצם בא בגישה על לנין. כמה שיותר רע, יהיה יותר טוב. זה לא. זה הרבה יותר טוב, זה לא יותר רע. המדרור כראש המל"ל העלה את זה כאופציה ריאלית. יוסי, אנשים רציניים מאוד שוקלים אותה, ואני חושב שהפלסטינאים צריכים גם כן לשקול אותה. יוסי ביילין, שר המשפטים לשעבר, מיוזמי הסכמי אוסלו, תודה רבה שבאת לאולפנינו. שדות תעופה עליים מלאכותיים כבר קיימים ברחבי העולם. לא יודע אם שמעת על זה. רוצים בעזה אחד. יכול להיות שבקרוב יהיה גם אחד מול חופי תל אביב. עת השתחררתי, הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. טרמינל שתם, I love you טרמינל בלמיה, I love you טרמינל בלמיה. אם כן, רועי, בא לך לבנות אי מלאכותי? פעם ניסיתי בחוף הים, תמיד אתה מתחיל לחפור, ואז באים המים ומחסים לך. כן. שלום למרגלית, מוסה פרידברג, סמנכ"ל ניהול תכנון ומערכים בקבוצת אביב AMCG. בסדר, אמרתי נכון? מעולה. מה הסיפור? אני מבין שחברה הולנדית מגיעה לפה ומתחילה לבדוק את האפשרויות להקים אי מלאכותי מול אזור מרכז בערך גוש דן. ולא נריף על שדות תעופה בתוך הארץ. כן. אז חברה הולנדית, DHV רויאל הסקונינג, נבחרה על ידי משרד התחבורה לנהל את הבחינה של חלופות או סוגי פתרונות לאי מלאכותי לשדה תעופה, מול חופי גוש דן, אני קוראת לזה מחדרה עד גדרה. אביב ה-MCG, אנחנו מהווים את השלוחה המקומית שמרכזים את כל צוות התכנון המקומי. איך עושה, אתה יודע, מעניין, עזבי עכשיו את המכרזים וכולי. איך בכלל בונים אי מלאכותי בתוך הים? ככה זה מתחיל, עזבי את המכרזים. לא, אני אעזר אחרי זה. אבל קודם אני רוצה להבין את ההתכנות. כלומר, אני מבין, ההולנדים... אתה שואל איך שמים את הבוץ, את החומר, כדי שזה אפשר לדחות על זה. אחרת היו עושים כולם... כמו בכל העולם. כי אפשר להכניס את מדינת ישראל, אתה יודע, אפשר לבנות מעזה מדינה פלסטינית לתוך הים. עשו את זה כבר בכמה מקומות... איך עושים את זה? בחו"ל. יש כל מיני... תן לשמוע. יש כל מיני שיטות הנדסיות להקים את האי. הדרך הפשוטה ביותר, הטריוויאלית, היא להביא חול, הרבה חול, ולייבש את משבצת השטח. האתגר הגדול הוא שקודם כל מסתבר שלאורך רצועת החוף שלנו, אנחנו מהר מאוד מגיעים לעומק של מעל 30 מטר. אז צריך הרבה חול. צריך הרבה מאוד חול, וגם החול צריך להתאים מבחינת המבנה שלו, למבנה הגיאולוגי של... חול מדויק. כמו גבעת חלפון. זה אתגר מאוד מאוד משמעותי. אז זאת שיטה אחת, שבעיקרון היא מקובלת על פי רוב במקומות שבהם עומק המים הוא קטן. כן. ולא צריך כל כך... כי בהולנד ידוע, בהולנד, הרי הולנד היא בנויה, ואחת הבעיות של הולנד זה הסיפור של עליית מי הים, גאות ושפל והסחרים וכל הילד ההולנדי בסכר.
אצלנו זה בכלל, זה אפשר ליישם את זה, כי זה חשוב לתל אביב, כי זה גם חשוב לדעתי לרצועת עזה, גם שם הם מדברים על אי מלאכותי. אז באמת בהולנד, לדוגמה שדה התעופה סחיפול באמסטרדם, באמת בנוי בשיטה הזאת, שבנו איזושהי רצועת הגנה שיוצרת מין סכר סביב האזור שרוצים אותו לייבש, ואז צריך פחות חומר למילוי. זאת עוד שיטה. יש שיטה שבה מקימים מערך של עמודים, ובעצם כל האי הזה הוא אי צף. עומד על עמודים? עומד על עמודים. אנחנו... חתיכת עמודים. אצלכם זה כבר בעבודה? זה כבר על השולחן? זה בעבודה. אנחנו בודקים עכשיו מכלול של דברים. העלות משוערת? אין לנו מושג מה תהיה העלות. בערך, כמה עולה? ככה... גרוסו מודו, כמו שאומרים. כמה עלה בהונג קונג לבנות אותו? בעולם זה ברמה של ביליוני דולרים. מיליארד שקל ככה. אנחנו יודעים שביפן יש הרבה מאוד שדות שהם שדות מיובשים עליים. אבל זה בכלל מעניין. כלומר, אם אתה יכול להרחיב את השטח היבשתי לתוך הים, אז זה מעניין מאוד לעוד מקומות, ובמיוחד... עכשיו אנחנו יכולים להשתלט. אני אומר, אפשר כאילו, אפשר עד האסדות, לעשות אדמה. אנחנו יכולים קודם כל על ידי הקמה של השדה לשחרר קרקע ונדל"ן יקר מאוד במרכז הארץ. אנחנו יכולים להסיר מגבלות בנייה לגובה, ששדה מטיל על הסביבה שלו, בעיות רעש מתרחקות זה ווין סיטואשן. ממול החוף בצד של הדגים, כן. לא, אבל זה באמת... מרגלית מוסף פרידברג, תודה רבה שבאת אולפן. תודה רבה, אפשר להביא את החול מסעודיה עכשיו, שכאילו זה... חול סעודי. חול סעודי. בבקשה. היום תעלה בחדשות הערב סדרת כתבות חדשה, אזהרת מסע. כתבינו יצאו אל הערים והיעדים המוצפים בתיירים, מוונציה עד דוברובניק, מברצלונה ועד שמורות הטבע הגדולות של ארצות הברית. בפרק הראשון פגש כתבינו איתמר מאירי את תושבי ונציה המעטים, שעוד נשארו בעיר ואיבדו מאז את סבלנותם. בואו נראה. כשחושבים על ונציה, מיד עולות בעיני רוחנו תמונות התעלות, הגשרים, הסמטאות הציוריות והמוזיאונים. וכן, גם הרבה מאוד תיירים. אבל מאחורי כל היופי הזה מסתתרת מציאות חסרת תקדים, עגומה מעט. ליתר דיוק, מסתתרים אנשים, תושבים, שמרגישים שכבשו להם את העיר. צ'או. ניקולאו סרדי, בן 41, גר עם זוגתו נדיה ושני ילדיהם בדירה צנועה במרכז העיר העתיקה. את הדירה לא רכש, גם לא שכר, הוא פלש אליה. ממש כך. למעשה הוא עומד בראש קבוצה המסייעת לתושבי ונציה לפלוש לבתים נטושים. Over tourism it's going to kill the social housing in Venice. We could live together, tourists and citizens. But tourists would take much money than the citizens. כל הסיפור הזה, הערב במהדורה החדשות הערב... היית בוונציה? לא יצא לי להיות בוונציה. בדברים אחרים של איטליה... רק לסיני, אתה נותן, אין לך... מדינות ידידותיות אתה לא בן אדם תרבותי, טיפה קולצ'ר. מה קרה? אנחנו פה יש לנו מדינות ידידותיות שאנחנו נופשים. 3 שעות נסעתי עם הילדים שלי לוונציה. והרגשת צפוף? לא, 3 שעות בנסיעה, סבבה, שמענו... התושבים שם נכנסים. לא, אבל שהגענו, הם השתעממו. תבין, רצו לנסוע בגונדולה. אמרתי להם, מה גונדולה? כל גונדולה זה $1,000 שייט, מה אתם... אז מה חשבת שאתה בוונציה? זה... לא, אבל עיר יפהפייה, מדהימה, באמת. אתה ממליץ? אני ממליץ, כן. טוב, עכשיו הפסקה קצרה, ואחריה עתירה חדשה נגד חוק הלאום, בנימוק, בתור אשכנזים, לא מגיעות לנו זכויות יתר. פרסום? התחזית בחסות סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. אני מולטי. עדשות מולטיפוקל זה אופטיקה אלפרין. גם אני מולטי. התחזית בחסות סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. אני מולטי. עדשות מולטיפוקל זה אופטיקה אלפרין. גם אני מולטי.
מיד בערב טוב אירופה, שבוע הגמר מתחיל בשלישי וחמישי חצי הגמר, ובשבת הגמר הגדול. אנחנו נהיה כאן מיד עם כל הדיווחים מכל המוקדים הכי חשובים. אני אהיה בחוץ בשטיח הכתום אליו יגיעו כל משתתפי האירוויזיון. צוות הכתבים שלנו ידווח לראשונה מכפר האירוויזיון ומאזור הבמה שבאקספו. מחכות לכם. התוכנית בחסות ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. כל קרציה, ביג'י יומה. קולר סרסטו, עד 8 חודשים שקט, מקרציות ומפרושים. יורנר, אתמול פסע מרשי לתומו בביתו שלו, שלפתע נתקל במשאית מדגם צעצוע, מה שמצביע על שערוריה. אני דורש את מומחה. שקע נפל כי מישהו פרס במעבר כבל מעריך. אני? יש להקפיד תמיד שהכבל פרוס כך שאינו מהווה מכשול, שאינו נשחק תחת רהיטים, ושהשימוש בו נעשה לי זמן מוגבל. אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות גדולה, אם תגידי מה יהיה הסוף איתך, אני לא יורד על הברכיים, עושה לי הופה, תגידו מה יהיה איתה, מה יהיה איתכם בנות, מה זה? תגידו מה זה? כן, כן, דיירי משען מרוצים ביותר, על פי סקר דעת קהל. ועכשיו במשען, לכבוד האביב, דירות סטודיו במסלול דמי כניסה ב-250,000 שקלים בלבד. התקשרו כוכבית 6570, משען. לסדר היום הקליל של בית המשפט העליון נוספה עוד עתירה נגד חוק הלאום, לדעתי זה עתירה מספר 14, אם אני לא טועה. 14. 14. 15. 15. שלום לאיתן בורנשטיין. גם אתם, עותרים נגד חוק הלאום? יוזם העתירה האשכנזית נגד חוק הלאום. אכן. הכווייסניש, כמו שאומרים אצלכם בעדה. רוס הרצח, מה נפל לכם על הראש? תראה, החוק הזה, ברור שהוא גזעני, אני מניח שנסכים על זה פה, שהוא מפלה את מי שלא יהודים בארץ, כלומר את הפלסטינים. למה הוא מפלה? רגע, לא על זה הנושא אבל. אנחנו פה עכשיו, אבל הוא גם כן. מנמיך את השפה, אגב, את האפליה לגבי הלא יהודים, זה אומר אדון אייל זנדברג במשרד המשפטים, זו אפליה בוטה שאין לקבל אותה, כך הוא אמר בדיונים המקדימים. הוא אומר, אבל בסדר, אתה יודע, הוא התקבל בספר, אנחנו יכולים לחלוק. ברמה האישית זה לא מפלה אף אדם, יש מדינות, גם מדינת לאום, אנחנו מדינת הלאום היהודי. זה מה שאתה אומר? אבל בסדר, בואו נשמע. הרבה אחרים אומרים שזה מפלה מאוד. נכון, אבל זה מתבסס על זה, וגם על כך שהעתירה הזאת מנמיכה את השפה הערבית בפעם הראשונה, באופן רשמי למעמד מיוחד. יינתן לשפה הערבית מעמד מיוחד, זה פעם ראשונה שזה כתוב בחוק. לכן, כל מי שתרבותו ערבית, או מזרחית בעצם, כולל היהודים המזרחים, שתרבותם ערבית או מזרחית גם, בעצם התרבות שלהם מושמת באיזשהו מקום מודר כזה. מה הקשר לאשכנזים? היידיש לא מקבלת מעמד של שפה רשמית ולא מיוחדת. מכך משתמע, מכך שהחוק הוא גזעני, אבל הוא גם פוגע בערבים היהודים, או היהודים המזרחים, שבעצם האשכנזים הם במשתמע, לא במפורש, אבל במשתמע, אנחנו מין סוג של בעלי פריבילגיה, מין מעמד על כזה. למה? כי אם כל המזרחים בישראל, הם התרבות שלהם, אנחנו נשים אותם מעמד מיוחד. כל המזרחים בישראל מדברים ערבית? לא, אבל יש להם תרבות ערבית. אבל גם אני יודע, המשפחה שלי גם דיברה ערבית, אני יישוב ישן, לא. יש אשכנזים הרבה, זו טענה שנייה בעתירה שלנו. אבל אנחנו עכשיו משחקים, אתה יודע מה, אנחנו משחקים בליד. בואו נשחק את המשחק האמיתי. בעצם מה שאתה אומר, אין לאום יהודי.
אין לאום יהודי. למה? כי אתה בא ואומר, הרי השפה פה היא השפה העברית. השפה העברית היא השפה של הלאום היהודי. לא לדינו, לא יידיש, לא אמהרית, עברית. השפה שדיברו אבותינו. אבל אתה בעצם בא ואומר, לא, אתה אומר, מה זה אשכנז? אני לא יודע מה זה החלוקה. נכון, דיברו גם ערבית ויידיש, נכון? לא, הם דיברו עברית. הם התפללו בעברית. הם התפללו בעברית? אני יכול לשלוח אותך לקרוא י"ל פרץ ואחרים, כתבו בעברית כבר לפני 200 שנה. בערבית, גם בערבית. בסדר, אז מה? עברית ערבית, נכון. כתבו גם באנגלית, צרפתית וכו'. ולכן הערבית והעברית הן שפות אחיות, ומה שעושה ישראל מאז בעצם שהוקמה ישראל, ערבית הופכת לשפת האויב. זה לא יותר שפה של המקום. אז בוא דבר איתי על השפה, דבר על השפה. אתה בתיאור אשכנזי. נכון, בדיוק. בגלל שמהחוק הזה משתמע שאנחנו כאשכנזים, אנחנו בראש שרשרת המזון החברתית כאן. אנחנו מעל הערבים, מעל הלא יהודים זה ברור מאליו, מדינה גזענית בבסיס, ומעל המזרחים, היהודים הערבים. בעצם הטוויסט בעתירה הזאת זה שאתה אומר, אני כאשכנזי לא יכול לסבול את זה שנתתם לי עדיפות תרבותית על החי המזרחיים. בדיוק. ואת זה אתה לומד מחוק הלאום. בדיוק. אגב, זה אני לומד מזמן כבר, יש הרבה מחקרים שאתנוקרטיה וכאלה שמגדירים... חוק הלאום, לראות איך הוא לא... עכשיו זה כבר לא פרשנות שלי או של חוקר אחר, גדול או לא גדול, אלא זה חוק הלאום בעצמו אומר את הדבר הזה. אני כנראה משותק מהצוואר ומעלה, כי אני לא מצליח להבין מה הקשר בין אשכנזים לעברית. כלומר, אם היית אומר לי שהחוק הלאום אומר שהשפה הרשמית במדינת ישראל היא יידיש, אז הייתי יכול להגיד, יש לך איזה טעם בלדבר. אבל אומרים השפה, הרי גם במרוקו, וגם בעיראק, וגם בכורדיסטן, וגם בפולין, וגם ברומניה, וגם בגרמניה, השפה המשותפת ליהודים הייתה העברית. עברית. כן, כולנו התפללנו. כל היהודים בעולם... מה זה? שפת התפילה, שפת הלימוד, שפת השוטים. אבל הם דיברו בשפות המקומיות. גם באירופה לא דיברו עברית, כמו שביהדות המזרח לא דיברו עברית. הם דיברו את השפה של המדינה שהם גרו שם, ובאירופה דיברו. אבל פה, השפה המשותפת... אבל אתה לא מאמין שיש שם יהודי, איתן, יש שם יהודי. להגיד את האמת, אנחנו עם... אני רוצה להוסיף לך משהו. הקיפוח העדתי פה. למה? לא, התרבותי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על היידיש. דווקא בוא נדבר רגע על היידיש. אחד הדברים שהיפים לראות שביידיש הפלסטינית, כלומר, האנשים שהגיעו לכאן, לארץ הזאת, שהיו אשכנזים, ממוצא אשכנזי, ודיברו יידיש כאן במקום הזה, לתוך השפה של היידיש שלהם נכנסו הרבה מאוד מילים בערבית. בוודאי, שהם צעקו בחברון, גוואלד, גוואלד, אולי הם גם אמרו משהו, כאילו בערבית. הרבה יותר מאשר ישראלים שיודעים יידיש. נכון. ולצערנו רובם הם לומדים את הערבית הזאת בגלל שהם במודיעין או בשב"כ, וזאת הדרך היחידה כמעט שישראלי היום מתקשר לערבית. אני רוצה שהערבית תהיה חלק מהתרבות שלי, חלק ממה שאני חי בארץ. אני מכבד אותך. במערכת החינוך. לא רק במערכת החינוך, בוודאי, גם במערכת החינוך, בוודאי. אבל אם באה הממשלה ואומרת שהערבית עכשיו היא תהיה איפשהו בצד היא אמרה שהיא במעמד מיוחד, והשפה הרשמית היא העברית. כי אנחנו מדינה יהודית, מדינת הלאום היהודית. אבל אתה צריך להגיד, פה בוא נצא באמת מזה. אתה הרי לא מאמין שקיים לאום יהודי. אין עם יהודי מבחינתך, תגיד את זה. יש עם יהודי? יש יהודים בעולם הזה. יש עם יהודי, עם לאום יהודי? יש דת יהודית, כן. יש דת יהודית. אז אתה כמו הפלסטינים. אתה בעצם אומר, זה מה שהפלסטינים אומרים. הם אומרים, יש דת יהודית, אין לאום יהודי. אז תכבד אותנו. למה ללכת סחור? תגיד, אני לא חושב שיש לאום יהודי. אבל מה זאת אומרת? שיש לאום יהודי שיש לו זכות להקים מדינה ליהודים בלבד? לא, אני חושב מדינה לעם יהודי שיש לו זכות להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. זה בדיוק מה שאומר חוק הלאום, מה שאתה אומר עכשיו, ואני נגד זה. אני אמרתי את זה. זו אמירה גזענית לגמרי. למה אתה בא אבל זאת הנחת היסוד שלי. אני אמרתי, הנחת היסוד היא שהחוק הזה הוא גזעני מההתחלה. בוודאי. זאת הנחת היסוד. אבל עכשיו החוק הזה גם נותן לי פריבילגיה כאשכנזי שאני לא מוכן לקבל אותה. בנוסף לזה אני רוצה גם להתקשר למסורת של אשכנזים, כמו למשל האבא של רובי ריבלין, נשיא המדינה, שייך בעצמו חוקר אסלאם וערבית, תרגם את הקוראן לעברית, והיה מומחה גדול לעברית גם.
הוא תרגם את הקוראן לערבית, כי הוא הבין שהשפות האלה, השפות השמיות, הן שפות החיות. אבל אדרה, אנחנו מדדים, אני אגיד לך יותר מזה. אני כעם יהודי, מאמין שאני גם בן דוד של הערבי. בסופו של דבר אנחנו מאותה משפחה שמית. אבל אני כן, בניגוד לך, אני מאמין, אני גם ירואי, שאנחנו עם. יש עם יהודי, שיש לו נציגים ממרוקו ועד פולין, ואנחנו כולנו חזרנו לארץ ישראל. טוב, לפני שהדיון הזה מגיע לנכבה, אנחנו נעצור כאן. כן, לא דיברנו איתו על זוכרות אפילו. הוא היה המנכ"ל של הארגון. הקים את זוכרות. אבל תודה על הספורטיביות שבאת. איתן בורנשטיין, העותר בשם העדה האשכנזית. תודה רבה. כל חייל נושא בתרמילו את שרביט הגנרל, נפוליאון בונפרטה. ספר חדש מביא את אמרותיו. שמעת שעומדים לעלות במתנ"ס מחזה על נפוליאון? כן, ואני הולך להתמודד על התפקיד. יפה מאוד. מה את יכולה לספר לי עליו חוץ מזה שהוא היה נמוך? הוא נולד באי קורסיקה. כן. בגיל 10 הוא התחיל ללמוד בפנימייה צבאית. בגיל 20 הוא חווה את המהפכה הצרפתית, שבה העם דרש חירות, שוויון ואחווה. בגיל 30 הוא הפך למפקד הצבא הצרפתי, ובגיל 35 הוא הכריז על עצמו כקיסר צרפת והסביבה. וואו, חוץ מהגובה, אני ממש מתאים. נפוליאון, שמעת? שלום, שלום. שלום, שלום. חתיכת מרשל, גנרל וקיסר. שלום לאלון קליבנוב. בוא נתחיל מזה, מה הבאת לנו? ראש המרכז ללימודי תרבות המעבר, חבר הנהלה לעמותה הישראלית לחקר נפוליאון ותקופתו, עם ספר חדש, נפוליאון בונפרט. איך לעשות מלחמה? זה בדיוק מה שחסר לנו כאן, בעם ישראל, איך לעשות מלחמה. טוב. זה הספר שהיה חסר לנו. בדיוק מה שהיה חסר. תשמע. לא היה לנו מספיק. לא היה מספיק. קודם כל אני מקשיב לתוכנית פה נהנה, ואני חושב כמה דברים קשורים. ונציה, נפוליאון הורס את חומות הגטו בוונציה, זה הגטו הראשון בהיסטוריה. נכון, על זה על שמו גטו. מי מפרק אותו? נפוליאון. ואני שומע כל מיני דעות כאלה, ואני חושב שנפוליאון ב-20 באפריל לפני 220 שנה ו3 שבועות, מוציא הצהרה ששם הוא קורא לעם ישראל לשוב לארצו. ואני חושב מה הוא היה אומר על כל מיני... הוא מקדים, הוא מטרים את הציונות, וצריך להגיד, כל מי שמכיר קצת, גם את החסידות וגם האמירות הללו של נפוליאון, הטריפו את העם היהודי. הרב קלישר, הרב אלקלעי, חתם סופר, יצר בז בעם היהודי. הגלון מבינה בהחלט. עכשיו... זה המדינה. תראה, זה לא הצליח בסוף, אבל זה התחלה. אבל הוא יצר את האקלים. אני חייב לדעת, מה זה? מה יש פה? זה מדליה שקיבלתי בשנה שעברה לציון, לפעילות שלי למען העמותה הנפוליאונית, למחקר הנפוליאוני בארץ, בעולם, וכמייצג את ישראל. ואני גאה, הייתי הישראלי השני, כי הראשון שקיבל היה מורי ורבי, פרופסור מרדכי בוא תן לנו להראות למצלמה, חברים. למה אתה לא עונה אותו? שימו ככה. גנרל נפוליאון. זה עמותה נפוליאונית אמריקאית. תגיד, אז מה, בספר הזה, מה אנחנו לומדים? איך לעשות מלחמות יותר טוב? תראה, נפוליאון בונפרטה היה, אחת האמירות המרתקות שלו. תן לי לנחש, הצבא צועד על קבעתו. בסדר. זה כל מי שהיה, כל מילואימניק שמגיע, דבר ראשון, עייף, רעב, חרמן, כן, אז זה בסדר. אבל בוא נתמקד לכיוון של... לא, הוא אמר משפט פנטסטי. קודם כל חייל נושא בתרמילו את שרביט המרשל, זאת אומרת שכל... הדרגה פתוחה בפני הכישרון. לא רק אריסטוקרטים. בדיוק, אחד. מבחינה זאת הוא הבן של המהפכה הצרפתית. דבר שני, הוא אמר משפט אדיר. הוא אמר לא הלגיונות הרומאים חצו את הרוביקון, יוליוס קיסר חצה את הרוביקון. כמה המצביא חשוב. האדם, החזון של האדם, האינדיבידואל. זאת אומרת, לא ההיסטוריה עושה את האדם, אלא האדם העושה את ההיסטוריה. אבל תן לי לקחת, תשמע, self-made man הראשון. נפוליאון היה לו הצלחות אדירות בתחילה בקרב, בסופו של דבר הוא מסיים באי בודד, התחיל באי ומסיים באי. נכון. אבל... הוא נתפס כאחד הגנרל, אתה יודע, אחד המצביעים הגדולים בהיסטוריה, יחד עם חניבל וכולי. נכון. איפה תרומתו, למשל, להגות הצבאית, לתיאוריה הצבאית, נניח כמו פון קלאוזוביץ' או אחרים, מה הוא מביא? למה ללכת רחוק? צה"ל, שיטת הגייס, שהיא היום הבסיס בכל הצבאות המודרניים, מתחילה עם נפוליאון.
הוא מקבל את ההשראה מהצבאות הרומאים, אבל הוא מקים למעשה את המבנה הצבאי המודרני. זה נפוליאון, 1. 2. האש בתור המרכיב המרכזי בשדה הקרב. עד אז ארטילריה הייתה רק כוח מסייע, הוא משתמש בזה כמרכיב מרכזי. המון רעיונות שיהיו רעיונות מאוד גם רעיונות טבעיים, כמו כיבוש רוסיה, אבל זה, אתה לא רוצה להיכנס. בוא נחזור, אפשר להיכנס. אני רוצה לחזור אותך לסיום, באמת, נפוליאון והיהודים. הוא מגיע אחרי המהפכה הצרפתית, שבאמת מבטיחה חופש, שוויון ואחווה, ומביאה הרבה דם איתה, אבל גם הוא ילד המהפכה, אבל הוא הופך לקיסר, לשלטון מונרכי, אבסולוטי. נכון. תראה, זאת נקודה נהדרת. ויהודים. ויהודים. רגע, קודם כל, אחד הדברים המרכזיים, הגל, הפילוסוף הפרוסי הדגול, קרא לנפוליאון ולטגייסט צו פרד, רוח העולם על הסוס. נפוליאון מפיץ את עקרונות המהפכה לכל צעד ושעל של אדמת אירופה, בין ליסבון במערב למוסקבה במזרח. והרעיונות האלה נופלים על קרקע פוריה, והעולם לא יחזור להיות מה שהיה. מהבחינה הזאת הוא המפיץ הגדול של עקרונות המהפכה. סוד ההצלחה שלו היה האסטרטגיה הצבאית שהייתה לו בראש, או היכולת הכריזמטית, ההנהגה שלו? אתה יודע שכל מערכת החינוך המודרנית מתחילה מנפוליאון? לא. אתה יודע שכל הנושא חוק קוד נפוליאון, זה עד היום הבסיס לכל החוק באירופה, מה שנקרא השיטה הקונטיננטלית. אני שואל מה עזר לו, המסקנה מהספר הזה, מה עזר לו לנצח כל כך הרבה קרבות? הוא היה ללא ספק אחד הגנרלים הגדולים בהיסטוריה. זאת אין ספק. אבל האסטרטגיה הצבאית, הוא ראה כמה צעדים לפני האויב, הוא ניצח את האויב בקרב מוחות, עוד לפני שהעירייה הראשונה... שאלה של כתב צבאי. שאלה של כתב צבאי. הוא היה גם, קודם כל, הנה דוגמה. מעבר להיותו טקטיקן נפלא, חדשות, הוא מפתח את הגישה, את השיטה האופרטיבית. עד נפוליאון הייתה אסטרטגיה וטקטיקה. נפוליאון מפתח את השיטה המערכתית, בעצם את שלב הביניים. כל הנושא הזה של פיצול לנוכח פני האויב ושימוש בכוחות משנה, זה נפוליאון. ובאמצעות זה, ואני כמובן מפשט, כי אפשר לדבר על זה הרבה יותר, הוא מגיע להישגים מדהימים. אני אסיים בשאלה, האם זה נכון השמועה שבקרב ווטרלו הוא התקשה לתפקד בגלל מתקפת בעיה גופנית שמנע ממנו לרכב על סוס? קראתי על זה במאמר בעיתון רפואי אמריקאי. אתה יודע שאני לא מדבר סתם. ודאי, אבל ראה, קודם כל מאוד כיף לקחת בן אדם מת אחרי 200 שנה ולהתחיל לנתח את... בסדר, אתה יודע. ראה, לנפוליאון, כמו לכל בן אדם, היו תקופות יותר... מוצלחות במנהיגותו ובפיקודו ופחות טובות. ב100 הימים בקרב ווטרלו הוא כבר לא היה בשיאו כמצביא, ונתקל, פגע הברזל באבן, כי הוא נתקל בשני גנרלים, וולינגטון ובליכר, שמצאו תשובה. מרתק, אני יכול לדבר שעות על נפוליאון. קליבנוב. תודה רבה לך. קליבנוב. מחזיק המדליה. מה, אתה ניבקת ממני? ממועדון מעריצי נפוליאון. לא בדיוק. תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו עוברים לשאלת הקיימות. האם כלי רכב חשמליים עומדים לשנות את חיינו, והאם הגזמנו בשימוש באופניים חשמליים? אם כן, כמו שהבטחת, עכשיו אנחנו מדברים על רכבים היברידיים ועל אופניים. מה עם ענת דניאל, עיתונאית רכב, אתר מלכת הכביש. טוב, רכבים, בואו נעשה סדר. כמות רכבים ההיברידיים בישראל, על מה, סך כמה אחוזים אנחנו מדברים? אוקיי, אז קודם כל אנחנו מדברים על, אני רוצה להתמקד ברכבים היברידיים שנטענים בחשמל. כן. מה שנקרא הייבריד פלאג אין. מדובר בממש פחות מ1,000 מכוניות. זה שעובדים רק על חשמל. כן, לא, שיש להם גם מנוע בנזין, והם גם יכולות להיטען... כן, פחות מ1,000. זהו. ומכוניות חשמליות... מה שהיה בטר פלייס. כן, אז זהו, יש גם שאריות של בטר פלייס, אבל יש גם מכוניות חדשות חשמליות. גם זה יש בערך בין 800 ל-900 מכוניות. יכול להיות שהפלאג-אין הייבריד קצת יותר, אבל באמת מדובר במספרים ממש... ושונה לחלוטין מהעולם. בעולם יש כאילו, אין כמעט יצרנית רכב שלא מייצרת רכבים חשמליים היברידיים או רכבים חשמליים לגמרי. כל יצרנית שמכבדת את עצמה נמצאת במרוץ הזה בכל הכוח, ואנחנו איכשהו עדיין מדשדשים, מדברים על תשתיות, מדברים על איפה משהו שם מתפספס, יש אינטרסים מאוד מאוד חזקים,
להשאיר את זה ככה. כאילו מרגיש שיש אינטרס הרבה יותר גדול להמשיך למכור דלק. רגע, אבל תני לי להבין, למשל, למה חברות האוטובוסים, למה הם לא קונות אוטובוסים חשמליים? הנה, היה אפשר להתחיל בתחבורה ציבורית חשמלית. האמת שעכשיו התחיל איזשהו טפטוף של באמת אוטובוסים חשמליים, אבל שוב, דרך אגב, האוטובוסים החשמליים... רק החשמל? כן. כן, ממש אבל שוב... שצריך להטעין אותם כזה בסוף הנסיעה. אבל יחידות, פריטים בודדים, וזה... פטנט של האייפון. וב-2019 זה עדיין ביג דיל, וזה לא צריך להיות ככה, כי העולם טס כבר קדימה. כי זה כבר יהיה סולארי בשלב הבא. כן, אנחנו ממש תקועים, ועדיין בשאלת התשתיות, ואי אפשר להתקדם. אבל הסיפור הוא מאוד מאוד, גם, לא אגיד מה היה הנפילה של בטר פלייס, אני חושב שגם סוג המכונית. זה השאיר את כולנו בזעזוע. בדיוק, זה יצר מכה שקשה להתאושש ממנה. אפילו אנטגוניזם כלפי, זאת אומרת, לא אנטגוניזם... כי אנשים באים ואומרים, שואלים את השאלה, לא לכל אחד יש את החנייה בצהלה הפרטית שיכול להתחבר לחשמל. איפה אני מתאים את הדבר הזה? מה, אני הולך לכל מקום עם מצברים ומחליף? מה, אני... אתה מבין, זה קשה. אז עכשיו יש באמת את ה... יש שקע תלת פאזי מאוד מאוד פשוט שאפשר להתקין, אבל שוב, בבניין עם עוד דיירים, אתה צריך לשלם אקסטרה, למה שישלמו עליך את לסיום, יש לך דקה של מניפסט. דקה, אני נותן לך דקה, מה אנחנו צריכים לעשות? תני לנו מתכון. וואו, קודם כל צריך לעודד אותנו לקנות מכוניות. כאילו זה לא נמצא בתודעה ממש. מדברים על היברידים, מדברים על המהפכה החשמלית, תעודדו אותנו לקנות מכוניות חשמליות. תורידו מחיר. אנחנו רוצים, חוץ מזה שזה זיהום... תורידו מיסים. נכון. צדרו חורים לחשמל, כבלים, שטקרים. לגמרי, בתשתיות. אבל בתוך הערים, האופניים החשמליים כן נותנים פתרון אקולוגי לצרת התחבורה הממונעת. נכון, אבל שוב, זה בתוך מדינת תל אביב, אפרופו... אני גר בירושלים, רואה בלי סוף. איך זה? אופניים זה קשה בירושלים. חשמליים. כי קשה בירושלים. זה לא מזהם. זה מתחבר לנו לאייטם השני. עכשיו ראיתי שיש גם פרסומות, סקוטר, לא סקוטר, כאילו קורקינטים. נכון, גם קורקינטים. קורקינטים סכנת נפשות. כל זה סכנת נפשות, כל המתגלגלים האלה, אבל פחות זיהום אוויר. תאמין לי. פחות זיהום אוויר, ולשם אנחנו צריכים ללכת. לומבורגיני היברידי. בגרטי ויירון היברידי. תודה רבה לך. וענת דניאל, עיתונאית רכב, אתה מלכת הכביש. וזהו, עד כאן תוכנית אלו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב. וגם באתר וביישומון של כאן, בעדכונים שותפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר, שים לב. מיד אחרינו אולפן השטיח האדום. הכתום. שפותח את חגיגות שבוע האירוויזיון בישראל. האירוויזיון. זה אירוויזיון. תודה רבה לך.